שיר לחודשי השנה, כתבה ריקי זקן. תשרי, ראשון, לרימון, לשיר פזמון. חשוון וגשם בגן. כסלב בה עם קד קטן. תבט מביא שלג לבן. שבט ושקדיה פורחת. אדר מסכה משמחת. ניסן והשמש בגן. אייר ודגל מצויר. סיוון וביקורים בגן. תמוז ומן העץ נשר תפוז. אב צולל בבריכה. אלול מביא סליחה. אלול האחרון תשרי ראשון. לרימון, אשיר פזמון.